מבוא לספר הזוהר, אות י"ח. וכדרך שנתבהרו ד' האופנים בכללות הביאה, כן הוא בכל עולם ועולם. ואפילו בפרט קטן שמאיזה עולם, הן בראש עולם אצילות והן בסוף עולם עשייה. כי יש בו חוב תום כנ"ל, ונמצא א', ספירת החוכמה לבחינת צורה, ב', ובינה ותפארת ומלכות לבחינת החומר שבהם מתלבשת הצורה, והיינו, אופן הא' והב', שבהם עוסק הזוהר. אבל מספירת החוכמה, כשהיא מופשטת מבינה ותום, שהוא צורה בלי חומר, אין הזוהר עוסק בו. ומכל שכן, מהמהות, שהוא בחינת אין סוף ברוך הוא שבאותו הפרט, באופן שבבינה ותפארת ומלכות שבכל הפרטים, ואפילו באצילות, יש לנו עסק בהם, כנ"ל. ובכתר וחוכמה של כל הפרטים, ואפילו במלכות דה סוף עשייה, אין לנו עסק בהם, בבחינתם עצמם, כשהם מופשטים, אלא במידה שמתלבשים, בבינה ותום בלבד. והנה נתבהרו היטב בית הגדרים הראשונים, שכל העסק של בעלי הזוהר הוא בחומר, או צורה בחומר. שזהו גדר האלף, וכן בביאה או בהערת אצילות שבביאה, שזהו גדר הבית. כן, עוד יו ועתה גדר הגימל, שאף על פי שהזוהר עוסק בכל עולם ועולם מבחינת הספירות, שהן האלוקיות, האלוקיות המהירה באותו עולם, וכן מכל פרטי דצחם שהם הנבראים שבאותו עולם, מכל מקום, עיקר כוונת הזוהר קולעת רק אל בחינת המדבר שבאותו עולם, ואמשיל לך מההוויות שבעולם הזה. כי נתבר לאל, אשר דלת המינים, דומם, צומח, חי, מדבר, שבכל עולם ועולם, ואפילו בעולם הזה, הם דלת חלקי הרצון לקבל. ובכל אחד מהם יש בערכו עצמו, אלו הדלת מיני דומם צומח חי מדבר. ו... ותמצא שהאדם בעולם הזה צריך להזין ולהתגדל מכל דלת בחינות דצחם שבעולם הזה. כי גם מזונותיו של האדם יש בו אלו ד' בחינות הנמשכים מד' בחינות דצחם שבגופו של אדם, שהם א', רוצה לקבל לפי מידת קיומו ההכרחי בכדי להתקיים, ב', רוצה בתוספת יותר ממידת קיומו ההכרחי ושואף למותרות, אלא שמצטמצם בתאוות בהמיות בלבד. ג' שואף לתאוות אנושיות, כגון כבוד וממשלה. ד' שואף למושכלות. הם נמשכים לו בד' חלקי הרצון לקבל שבו. א' רוצה בקיומו ההכרחי הוא בחינת הדומם של הרצון לקבל. ב', רוצה בתאוות הבהמיות, הוא בחינת צומח של הרצון לקבל, כי אינם באים אלא להגדיל ‫ולענג את הכלי שלו, שהוא בשר הגוף. ג', רוצה בתאוות אנושיות, הוא בחינת החי שברצון לקבל, כי המה מגדילים רוחו. ד', רוצה במושכלות, הוא בחינת המדבר של הרצון לקבל. עוד כף, ותמצא, שבחינה א', שהיא מידת קיומו ההכרחי, ובחינה ב', שהיא מידת תאוות הבהמיות היתרות על מידת קיומו, ומקבל וניזון מדברים הנמוכים ממנו, שהם דומם וצומח וחי. אבל בחינה ג' שהיא תאוות אנושיות, כגון ממשלה וכבוד, הוא מקבל וניזון מבני מינו השווים אליו. ובחינה ד' של המזונות, שהיא המושכלות, הוא מקבל וניזון מבחינה עליונה ממינו. דהיינו, מעצם החוכמה והשכל שהם רוחניים, עוד כ"א. וכמוהו תשכיל בערכים של העולמות העליונים הרוחניים, כי העולמות נחתמים זו מזו, ממעלה למטה. וכל בחינות דצחם שבעולם הבריאה, מניחים חותמם בעולם היצירה. ומדצחם היצירה, נחתמים דצחם דעשייה. ומדצחם דעשייה, נחתמים דצחם שבעולם הזה. אות כ"א, שורה ונתבאר לעיל. כן. ונתבאר לעיל, בהקדמה לספר הזוהר, אות מ"ב, א', שהדוממים שבעולמות הרוחניים מכונים בשם היכלות. ב', והצומח מכונה שם בשם לבושים, ג' והחי בשם מלאכים, ד' והמדבר הוא בחינת נשמות של האדם שבאותו עולם, ה' hey, והעשר ספירות שבכל עולם הם האלוקיות. Mm -hmm. ונשמות האדם הן, הן המרכז שבכל עולם. והוא ניזון מכל המציאות הרוחני שבאותו עולם, כדרך המדבר הגשמי, הניזון מכל המציאות הגשמי שבעולם הזה, באופן שבחינה א', שהוא הרצון לקבל את קיומו ההכרחי, הוא מקבל מהערת היכלות והלבושים אשר שם. ובחינה ב' שהוא מותרות בהמיות המגדילים את גופו הוא מקבל מבחינת המלאכים אשר שם, שהן הערות רוחניות מיותרות על מידת קיומו כדי להגדיל את הכלים הרוחניים שנשמתו מתלבשת בהם. הרי שבחינה א' ובחינה ב' מקבל הוא מבחינות נמוכות אמנו, שהם ההיכלות, הלבושים והמלאכים אשר שם, שהם נמוכים מנשמות בני אדם, ובחינה ג' שהיא תאוות אנושיות, שהן מגדילות את רוחו של האדם, המקבל בעולם הזה מבני מינו. נמצא, מקבל שם גם כן מבני מינו. דהיינו, מכל הנשמות הנמצאות באותו העולם, שעל ידיהן מגדיל הארת הרוח של נשמתו, ובחינת ד' של הרצון, דהיינו למושכלות, הוא מקבל שם מהספירות שבאותו עולם, שמהן מקבל בחינת חוכמה בינה דעת לנשמתו. Okay. הרי שנשמת האדם שנמצאת בכל עולם ועולם צריכה להתגדל ולהשתלם מכל הבחינות הנמצאות בעולם ההוא. והוא הגדר הגימל שאמרנו, שצריכים להידע שכל דברי הזוהר, בכל פרט ופרט מהעולמות העליונים שעוסקים בהם, הן מספירות, הן מנשמות, הן ממלאכים, הן מלבושים, הן מהיכלות, אף על פי שעוסקים בהם כשהם לעצמם, מכל מקום מחויב המעיין להשכיל שהם נאמרים בעיקר כלפי השיעור שבחינת נשמת האדם אשר שם מקבלת מהם וניזונה מהם. באופן שכל דבריהם מרוכזים בצורכיה של הנשמה. ואם תשכיל הכל על פי קו הזה, אז תבין ותצליח את דרכיך.